שבוע טוב. אני מסתכל כאן על הקיר מאחוריי ולא יכול להאמין שמאה ימים, 99 ימים עברו מהבוקר הנורא הזה. 99 ימים שכל אחד מאיתנו הולך לישון, קם בבוקר, חי את החיים שלו, ויש שם 136 אנשים שנמצאים בתוך המחילות. אנחנו לא יודעים מה קורה איתם. חשבנו שזה ייגמר, חשבנו שהם יגיעו מיד, והדבר נמשך ונמשך. היינו היום בבוקר בכיכר החטופים, ואני מחזיק את התמונה של אביתר. בכיכר החטופים יצרו מין מנהרה כזאת שממחישה לאנשים מה עוברים בני המשפחה שלהם. ממחישה זה מילה קצת בעיניי היא ממש מכובסת, כי אתה נכנס למנהרה ואתה רואה את האור בצד השני מיד, ואתה יודע שאתה... אבל המשפחות נכנסות ויוצאות, והמשפחה של אביתר הייתה שם בפנים, ושיצאה האח פשוט התמוטט והלך הצידה ולא יכל לדבר. זה היה דבר שהוא פשוט קורע לב, וזה לא אפס קצהו של מה שהם עוברים. אז התפקיד שלנו הוא פשוט להיות כאן עד שאחרון החטופים יחזור אלינו לישראל, להיות כאן ולהזכיר כל הזמן את הסבל, את הסבל של המשפחות, משפחות שפשוט נרסו להם החיים בבוקר אחד. אני רוצה לקרוא לג'ם של משלוק, לכבד אותנו בשני שירים שהם ישירו, ואחר כך הם ישירו עוד שני שירים, ואחר כך נעשה טקס הקראת, טקס הקראת השמות, ולפני זה עוד יהיה קטע קריאה קצר. אז תודה. אני
ערב טוב. אנחנו ג'אם המבוגרים של מועדון משלוק. משלוק זה מועדון מוזיקה לנוער שנמצא בכניסה לנווה מונוסון. ואנחנו מודים על הזכות שניתנה לנו לעבוד פה היום, להצטרף לזעקה של החטופים, של משפחות החטופים, של כולנו, להחזיר אותם הביתה עכשיו. 100 ימים זה הרבה הרבה יותר מדי. אני מזמין עכשיו את הגברת גילה ליברמן לבוא לשאת מספר דברים. אני בחרתי לקרוא שיר של קרן פלס, לחזור הביתה. לחזור הביתה למעשה נכתב ב-2009 והפך למנון לחטופים. חשוך, כשהכל הפוך, מוצאים שבילים להתגבר, להשתחרר מכל השאלות, כל השאלות מתחילות להתפטר. כשכבר חשבתי רגע לוותר, ראיתי את השמש מסנברת את כל הרחוב מכל הרע שבעולם, שיהיה לי טוב, שיהיה לי טוב. כל החלונות נפתחים לראות, רוח בגגות מעיפה ככה בתנופה את שיבש ולא חזר. כשכבר חשבתי לרגע לעצור, תמיד זרח עוד בוקר להפריח ולשמור מכל החושך שבעולם, שתמיד יהיה לי אור, שתמיד יהיה לי אור. כי כל התחלה נושאת איתה תפילה שישמר. כל נפילה אותי רק מעלה ואני אגבה מכל מה שבוער למטה, כי בסוף הרי תמיד רוצים הביתה. וכל מי שעבר בנתיב הצער יודע להודות למרחבים הרטובים, לאופק העוטף שדות. וכשחשבתי שהלב כבר שביר, חזרו אליי עיניים להאיר במבטן מכל הקור שבעולם, שיהיה לי חם, שיהיה לי חם. כי כל התחלה נושאת איתה תפילה, תפילה שישמר. כל נפילה אותי רק מעלה, ואני אגבה יותר מכל מה שבוער למטה. כי בסוף הרי תמיד רוצים לחזור הביתה. שמות החטופים. תמיר אדר, זכרו לברכה, בן 38. אלון אוהל, בן 22. יוסף חיים מוכנה, בן 24. דרור אור, בן 48. אבינתן אור, בן 30. סמל ראשון, תומר אחימס, זכרו לברכה, בן 20. גיא אילוז, זכרו לברכה, בן 26. מוחמד אלטרש, בן 40. לירי אלבג, בת 18. יצחק אלגרט, בן 68. יוסף חמיס אלזיאנדה, בן 53. חמזה אלזיאדנה, בן 22. עידן אלכסנדר, בן 19. קעיד פרחן אלקאידה, בן 53. רונן אנג'ל, זכרו לברכה, בן 54. מתן אנגרסט, בן 21. אביב אצילי, זכרו לברכה, בן 49. נועה ארגמני, בת 26. קרינה ארייב, בת 19. אלקנה בוחבוט, בן 34. יגב בוכשטב, בן 34. עמית אסתר בוסקילה, בת 28. שירי ביבס, בת 32, ירדן ביבס, בן 32, אריאל ביבס, בן 4, כפיר ביבס, בן שנה, רון בנימין, בן 53, אוהד בן עמי, בן 54, אגם ברגר, בת 19, סמל קיריל פרוצקי, זכרו לברכה, בן 19. אוריאל ברוך, בן 35, שר ברוך, זכרו לברכה, בן 24, זיו ברמן, בן 26, גלי ברמן, בן 26, רום ברסלבסקי, בן 19, אלמוג מאיר ג'אן, בן 21, רן גבילי, בן 24, הרש גולדברג פולין, בן 23, אורן גולדין, זכרו לברכה, בן 34. אני
רומי גונן, בת 23, מאיה גורן, זכרה לברכה, בת 56, ביפין ג'ושי, בן 23, דניאלה גלבוע, בת 19, גיא גלבוע דלל, בן 22, איצה גרלנטר, בן 56, כרמל גת, בת 39, סמל שקד דהן, זכרו לברכה, בן 19, אביתר דוד, בן 23, אמילי דמרי, בת 27, אורי דנינו, בן 24, אלכס דנציג, בן 75, סגי דקל חן, בן 35, איתן הורן, בן 37, יאיר הורן, בן 45, ענבר היימן, זכרה לברכה, בת 27, לואיס הר, בן 70, אוריון הרננדס רדו, בן 21, מקסים הרקין, בן 35, ג'ודי ויינשטיין, זכרה לברכה, בת 70. אילן וייס, זכרו לברכה, בן 56. בן קרט, בן 22. שלומי זיו, בן 40. אריה זלמנוביץ', זכרו לברכה, בן 85. גדי חגי, זכרו לברכה, בן 73. טל חיימי, זכרו לברכה, בן 42. אלוף משנה אסף חממי, זכרו לברכה, בן 41. איתי חן, בן 19, סלטו, בן 38, נטפורן טונגגון, בן 26, אלכסנדר טרופנוב, בן 28. חנניה בלונקה, בן 42, דולב יהוד, בן 35, ארבל יהוד, בת 28, אוהד יעלומי, בן 49, יאיר יעקב, בן 59, עדן ירושלמי, בת 24, אליה כהן, בן 27, נמרוד כהן, בן 19, סגב קלפון, בן 25, רבית קץ, זכרו לברכה, בן 51. אלכס לובנוב, בן 32, אור לוי, בן 33, איתן לוי, זכרו לברכה, בן 53, נעמה לוי, בת 19, שי לוינסון, בן 19, שני לוק, זכרה לברכה, בת 23, אליקים ליבמן, בן 24, עודד ליפשיץ, בן 83, גדי מוזס, בן 79, ג'ושוע לואיטו מולל, זכרו לברכה, בן 21. אברהם מונדר, בן 78, איתן מור, בן 23, עומרי מירן, בן 49, שלמה מנסור, בן 85, יורם מצגר, בן 80, אליהו מרגלית, זכרו לברכה, בן 75, פרננדו סימון מרמן, בן 60, עומר נטורה, בן 22, מישל ניסנבאום, בן 59, תמיר נמרודי, בן 19, איתי סבירסקי, בן 38, קיט סמואל סיגל, בן 64, יונתן סמרנו, זכרו לברכה, בן 21, אלמוג סרוסי, בן 26, צחי עידן, בן 49, נדב פופלאבל, בן 51, חיים פרי, בן 79, מתן צנגאוקר, בן 24, אנדרי קוזלוב, בן 27, אריאל קוניו, בן 26. דוד קוניו, בן 33, אמירם קופר, בן 84, בר קופרשטיין, בן 22, אופר קדר, זכרה לברכה, בת 70, אופר קלדרון, בן 53, אלעד קציר, בן 47, ליאור רודאיף, בן 61, טל שוהם, בן 38, דורון שטיינבכר, בת 30, עומר שם טוב, בן 21. יוסי שרעבי, בן 53, אלי שרעבי, בן 51, עידן שטיבי, בן 28, וגם הם בליבנו, סגן הדר גולדין, זכרו לברכה,
בן 32. סמר אורן שאול, זכרו לברכה, בן 30. אברהם מגיסטו, בן 37. הישאם שעבן נסייד, בן 35.